הרחוב על שמי? הרחוב על שמי פשוט ענק! נכון, רבן יוחנן בן זכאי, אתה היית רב ממש חשוב בשביל עם ישראל! אז מה אנחנו הולכים ללמוד היום, רבן יוחנן בן זכאי? אנחנו הולכים ללמוד היום איזה היא דרך רעה שהתרחק ממנה אדם. דרך רעה שהתרחק ממנה אדם? אבל רבן יוחנן בן זכאי, הסברנו כבר בפרק הקודם מה זה דרך טובה שהדבק באדם. אז פשוט דרך רע יכול להיות ההפך, נכון? לא בהכרח. לא כל דבר טוב שאני עושה, ההפך שלו הוא רע. ולא כל דבר רע שאני נמנע לעשות, ההפך שלו הוא טוב. אבל יש דברים שכן, ולכן חשוב לי היה לחזור ולהדגיש את זה, ולשאול את התלמידים שלי איזה היא דרך רעה שהתרחק ממנה האדם. לדוגמה, הדרך הטובה שרבי אליעזר בן הורקנוס אמר שידבק באדם זאת עין טובה, נכון? אז היית יכול לחשוב שזה לא רע אם אין לי עין טובה. אבל באמת, אם יש לבן אדם עין רעה, שזה אומר שהוא לא נדיב והוא לא חולק ממה שיש לו עם האחרים, זה דרך ממש רעה. אבל רבן יוחנן בן זכאי, אם מישהו הוא נדיב והוא חולק את מה שיש לו עם אנשים אחרים, אני מבינה למה זה טוב, אבל אם אני פשוט שומרת לעצמי את מה ששלי, אני לא גנבתי מאף אחד, אני לא לקחתי מאף אחד, אז יש לי עין רע, אז אני לא נדיבה, למה זה רע? שרה, שרה, שרה. ההפך מנדיבות, הקמצנות, היא דרך רעה שמזיקה לאדם. זה לא רק שהצדקה מועילה לאדם, ויש כמובן את האמרה שעשר תעשר כדי שתתעשר. כשאתה לא נותן צדקה, אתה ממש חס וחלילה יכול להיות מזה אני. ולכן לא להיות נדיב, זה לא פשוט טוב אז אני לא נדיב. אתה ממש מזיק לעצמך. לכן זה דרך רעה. לכן רבי אליעזר בן הורקנוס היה חייב להדגיש שההפך מעין טובה זה באמת רע. להיות בעין רעה בקמצנות. וואו, איזה מזל שרבי אליעזר בן הורקנוס לימד אותי את זה, לא היה לי מושג. חכי עד שתשמעי את שאר התלמידים. יאללה, בוא נצא לדרך. ומה עם התלמיד השני שלך, רבי יהושע בן חנניה? מה הדרך הרעה שהוא אומר שכדאי לאדם להתרחק ממנו? רבי יהושע בן חנניה אומר, התרחק מחבר רע. את יודעת, אם יש לך חבר רע, הוא יכול להשפיע עליך ממש לרעה. ממש צריך להיזהר מחברים רעים. כי זה לא שאתה נשאר טוב והחבר שלך נשאר רע. חברים משפיעים אחד על השני. לכן במשנה הקודמת הוא אמר שדרך טובה לדבוק בה הוא חבר טוב, כי החבר הטוב יעלה אותך, וחבר רע יוריד אותך למטה. ומה עם רבי יוסי, התלמיד השלישי שלך, רבי יוסי הכהן, זה שאמר שכדאי לדבוק בשכן טוב במשנה הקודמת? מה אומר שהיא דרך רעה? דרך רעה, רבי יוסי הכהן, שהיה חסיד, אמר, שכן רע, להתרחק מהשכנים הרעים. הם לא מפסיקים להציק לך. שכן רע מציק לך גם ביום וגם בלילה. צריך לברוח משכן רע. איזה כאב ראש, זה שכן רע. הגיוני. ומה עם רבי שמעון בן נתנאל? מה ההפך? מה הדרך הרעה מהדרך הטובה שהוא אומר? זה מעניין. רבי שמעון בן נתנאל אומר, לווה רשע ולא ישלם, וצדיק חונן ונותן. אבל רבן יוחנן בן זכאי, מה זה קשור לדרך רעה? את זוכרת שבמשנה הקודמת, רבי שמעון בן נתנאל, שהיה ירחת, אמר שדרך טובה זה לראות את הנולד? כשאתה רואה את הנולד ואתה יודע מה יגיע, איך אתה יכול להלוות ממישהו כסף ולא להחזיר לו? הרי אם אתה תלווה ממישהו כסף ולא תחזיר לו, הוא בחיים לא ילווה לך כסף שוב. אתה מוציא לעצמך שם רע. זה בדיוק מתחבר עם המשנה הקודמת, שהוא אומר שאדם צריך לראות את התוצאה של המעשים שלו. וואו, רבן יוחנן בן זכאי, זה טיפ ממש טוב, כי בעצם כשאני מלווה ממישהו כסף ולא מחזירה לו, הרי אלוהים יחזיר לבן אדם שלווה לי את הכסף. ואז יוצא שאני חייבת פעמיים, גם לאלוהים שיחזיר בשבילי את החוב, וגם לבן אדם שלוויתי ולא החזרתי לו את הכסף. יואו, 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 זה באמת דרך רעה שכדאי שהאדם יתרחק ממנה. רגע, ומה אם התלמיד החמישי, רבי אלעזר בן ערך, המעיין המתגבר שלי, התלמיד החמישי שלי. הוא אמר, הדרך הרעה שהתרחק ממנה האדם
זה לב רע. לב רע? מה זה לב רע? לב רע? תודה רבה. לב רע זה שאני רואה את כל מה שיש לחבר שלי בעין רעה, שאני לא שמח בשביל החבר שלי. היי, זה מזכיר לי סיפור! היו שתי חנויות. אחת מעבר הזה של הכביש, והשנייה מעבר השני. העסק הראשון פרח והצליח, היו בו הרבה לקוחות. והעסק השני, אף אחד לא נכנס. למה אף אחד לא נכנס לחנות שלי? למה כל הלקוחות נכנסים לחנות של זאת ממול? למה החנות שלה יותר טובה ממני? מה, החנות שלי לא טובה כמו שלה? תכלס, אנחנו מוכרות את אותו דבר. אני הולכת להתלונן לרבן יוחנן בן זכאי. זה לא פייר. מה לא פייר? לי ולאישה הזאת ממול יש בדיוק את אותו עסק, וכל הלקוחות מגיעים אליה ולא אליי. למה? למה לא מגיעים אליי לקוחות? תקשיבי, הבעיה שיש לך לב רע. מה? את לא רואה בעין חיובית את ההצלחה של החברה שלך. אם היית מסתכלת על העסק המצליח של חברה שלך מעבר לכביש ושמחה בשבילה, זה היה מפיץ חיוביות לכל הסביבה, והלקוחות היו מגיעים גם אלייך. לב טוב, כדברי רבי אלעזר בן ערך, זו דרך טובה שידבק באדם, ולב רע, לדברי רבי אלעזר בן ערך, זו דרך רעה שיתרחק ממנה האדם. רואה אני את דברי אלעזר בן ערך מדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם. כשיש לאדם לב רע, זה כולל בתוכו את כל הדברים השליליים שדיברנו עליו מקודם. עין רעה, חבר רע, הוא יהיה שכן רע, הוא ילווה ולא ישלם. הלב הרע כולל בתוכו את כל הדברים השליליים, ולכן זאת הדרך העיקרית הרעה שאדם צריך להתרחק ממנה. וואו, רבן יוחנן בן זכאי, אני למדתי ממך כל כך הרבה היום, ועוד ברחוב שקרוי על שמך, בירושלים. תודה רבה. תודה לכם שלמדתם את החלק השני של משנה ט' בפרק ב' בפרקי אבות. להתראות!